אנחנו רוצים עכשיו לעבור לנושא שבו הוקטורים קצת יותר יעסיקו אותנו בעניין התנועה, כי בשיעורים האחרונים טיפלנו בתנועה בקו ישר בלבד, ושם הנושא הוקטורי לא כל כך התעורר, כי היה רק עניין מקסימום של כיוונים, כיוון פלוס או כיוון מינוס, אבל לא ממש חשבון עם וקטורים. והדבר הזה הוא המושג של מהירות יחסית. מהירות יחסית. אז אני בטוח שלכל אחד מכם יש קצת תחושה אינטואיטיבית ביחס למושג הזה, אבל אנחנו עכשיו רוצים להגדיר אותו בצורה יותר ברורה. זאת אומרת, נניח ש-VA יסמן אצלנו את מהירות גוף A יחסית לארץ. כאשר בעניין זה כאן הארץ אצלנו היא תשמש בתור איזה מין מערכת שהיא בעצמה כאילו מערכת קבועה ועומדת ודברים נשווה אליה. אז VA מהירות גוף A יחסית לארץ, למשל רכבת שנעה באיזושהי מהירות יחסית לארץ. VB מהירות גוף B יחסית לארץ. ונסמן ב-VAB את מהירות גוף A יחסית לגוף B. כן? VAB מהירות גוף A יחסית לגוף B. תשימו לב, יש כאן חשיבות לסדר של האותיות. VAB זה A יחסית ל-B. VBA למשל זה יהיה מהירות גוף B יחסית לגוף A, כן? אבל VAB זה A יחסית ל-B. אז השאלה היא מהו הקשר הוקטורי שמקשר את שלושת הוקטורים האלה או שלושת המהירויות האלה. והקשר הוא הקשר הפשוט הבא, כפי שאני בטוח שאתם יכולים פחות או יותר לנחש, והוא ש-VAB שזה מהירות גוף A יחסית לגוף B שווה ל-VA מינוס VB, כאשר ההפרש הזה הוא הפרש וקטורי. VAB מהירות גוף A יחסית לגוף B שווה VA פחות VB. קודם כל נסתכל לרגע על המקרה שאתם כבר רגילים אליו, זה מה קורה כאשר כל המהירויות הן לאורך קו ישר אחד. כאשר כל המהירויות הן לאורך קו ישר אחד, אז כמובן הקשר הזה הופך לקשר טריוויאלי למעשה, שכן אם יש לי נניח שזה VA, כן, ויש לי את VB שהוא איזשהו וקטור אחר, נניח זה VB, ואז אם אני צריך לעשות VA פחות VB, אז יש לי את זה פחות VB, פירושו להחזיר חזרה VB, והווקטור VAB זה יהיה פשוט הווקטור הקטן הזה כאן, שהוא ההפרש שלהם ובכיוון של VA כמו שאני ציירתי את זה, כן? וזה כמובן ברור, אם יש לי מכונית אחת נוסעת, מכונית שנייה נוסעת אחריה במהירות שנייה, אז המהירות של המכונית הראשונה יחסית למהירות של המכונית השנייה, אם נניח זאת יותר איטית, היא פשוט הפרש המהירויות ביניהם. כמובן שאני יכול לעשות את זה גם, להסתכל מה קורה כאשר הכיוונים הם הפוכים. אם VA נניח זה המהירות הזאת ו-VB היא המהירות הזאת, אז VAB שזה VA פחות VB, תשימו לב, VA פחות VB פירושו להפוך את VB, אז יהיה לי VA, כן, לכאן ו-VB גם כן לשם, ו-VAB זה יהיה כל הוקטור הארוך הזה, כלומר סכום המהירות. ואומנם, כן, אם יש לי מכונית אחת שנוסעת בכיוון אחד, מכונית שנייה שנוסעת בכיוון ההפוך, אז המהירות היחסית ביניהם, כן, יהיה הסכום של, מבחינה אלגברית, של שתי המהירויות האלה, כן, נכון, המהירות היחסית, זאת אומרת, אילו כאילו אני יושב באחת, באיזה מהירות אני רואה את השנייה חולפת על פניי, ביחסית אליי, אז זה הסכום של שתי המהירויות האלה. לכן, על קו ישר אחד, שני הדברים האלה מוכרים היטב, הדבר הזה מוכר היטב,
ואנחנו מזהים את זה היטב. איך הדבר נראה כאשר זה לא על ישר אחד? נעבור ללוח מספר 4 לרגע על מנת לתאר את זה. אז כאשר העסק איננו על ישר אחד, אז יש לנו נניח וקטור VA, שזה הוקטור הזה, וקטור VB, שנניח הוא הוקטור הזה, והוקטור VAB, אני מזכיר לכם, VAB זה VA מינוס VB, הנה ההפרש הוקטורי, אז איך אני עושה VA מינוס VB? הנה VA, מינוס VB, אז אני צריך כאן להלביש את הוקטור, אבל בכיוון הפוך, וקטור מקביל לזה, אבל בכיוון הפוך, זאת אומרת, הנה VA, מינוס VB זה יהיה וקטור כזה, VA מינוס VB, וזה יהיה במקרה זה הוקטור VAB. כן? VAB זה VA מינוס VB, אני צריך להחסיר את הוקטור הזה, אנחנו יודעים איך מחסירים וקטורים, פשוט לוקחים אותו מקביל אבל בכיוון הפוך לכיוון שלו, והוקטור שסוגר את המשולש הזה זה הוקטור VAB, ולכן כך אנחנו יכולים למצוא. כמובן אגב, מהקשר הזה אפשר כן לחבר וקטורים לכל אגף, למשל VA, כן, מכאן לדוגמה הוא יהיה שווה ל-VAB פלוס VAB פלוס VB, כאשר הסכום הזה הוא גם כן סכום וקטורי, כמובן סכום וקטורי, VA יהיה VAB פלוס VB. עכשיו אמרתי ש-VAB זה מהירות גוף A יחסית לגוף B, VBA באותו אופן כמובן זה מהירות גוף B יחסית לגוף A, וזה שווה כמובן ל-VB פחות VA, ומה שאתם שמים לב הוא ש-VBA שהוא VB פחות VA זה פשוט המינוס, המינוס של VAB, כן? VBA זה פשוט המינוס של VAB, VBA זה המינוס של VAB, וזה גם כמובן גם כן צפוי לגמרי, מכיוון שאם המהירות של גוף אחד יחסית לגוף השני היא משהו, המהירות של הגוף השני יחסית לראשון היא מהירות בעלת אותו גודל, רק שבכיוון הפוך. למעשה הקשר הזה הוא כל מה שיש כאן בנושא של בעיות במהירות יחסית, אבל אני רוצה להדגיש שבשביל לפתור את הבעיות האלה של מהירות יחסית, רצוי מאוד להשתמש בקשר הזה, ורצוי מאוד להשתמש בהפרשים הווקטוריים האלה, משום שאם לא משתמשים בהן, ומנסים לפעמים להשתמש במשהו שנראה אולי ממבט ראשון כהיגיון פשוט, לפעמים עלולים להתקל בצרות, ואני אדגים את זה עוד מעט על ידי דוגמה. לעומת זאת, אם משתמשים בקשר הפורמלי הזה ועושים נכון את החשבון הוקטורי, לא קיימת אז הסכנה הזאת של התקלות בבעיות. אז אני עובר ללוח מספר 2 ונסתכל אולי על דוגמה ראשונה בעניין הזה. אז הדוגמה היא בעצם לקוחה מהספר שלכם, אבל אני כאן משלב שתי דוגמאות יחד, ושתי הדוגמאות שאני משלב כאן יחד לדוגמה אחת מופיעות כאן בתור 4.41 ו-4.42. כל הנושא של מהירות יחסית עדיין כלול בפרק מספר 4, אבל הוא במובן מסוים נושא בפני עצמו. אני מסתכל כעת על דוגמה שתכלול את שני הדברים האלה ונדגים איך הדברים עובדים. יש לנו אם כך נהר שזורם צפונה, כן, נניח שצפון זה שם, אז יש לנו נהר שזורם צפונה במהירות של 3 קילומטרים לשעה, ואדם משיט סירה לרוחב הנהר במהירות של 4 קילומטרים לשעה יחסית למים בכיוון מזרח. טוב, אז בואו נסמן כבר דברים כאן. אז אנחנו נסמן ב-VA את מהירות הסירה יחסית לארץ.
ונסמן ב-VB את מהירות הזרם יחסית לארץ, שוב. ו-VAB אז בשבילנו הוא יהיה כמובן מהירות הסירה יחסית למים או לזרם. עכשיו, מה היה נתון לנו כבר? היה נתון לנו שהנהר זורם במהירות של 3 קילומטרים לשעה צפונה. במילים אחרות, הנהר יש לו מהירות, כן, כזאת, אני יכול לסמן, VB, זה הוקטור הזה, שאורכו, כן, 3 קמ"ש, והוא בכיוון צפונה, כי החלטנו שזה כיוון צפון. עכשיו, האדם הזה, הוא משיט סירה במהירות של 4 קילומטרים לשעה יחסית למים, שהיא למעשה מהירות שנקבעת על ידי כן, המנוע של הסירה, או אם הוא חותר, או מה שלא יהיה בכל אופן, זה מה שקובע את מהירות הסירה יחסית למים, והמהירות היא 4 קילומטרים לשעה יחסית למים, בכיוון מזרחה. אבל, הם אומרים, מה מהירות הסירה יחסית לארץ? זאת אומרת, מה אנחנו יודעים בנוסף? אנחנו יודעים בנוסף שהמהירות יחסית למים, שהיא VAB, המהירות יחסית למים שהיא VAB היא מזרחה, כן, אם זה צפון אז זה מזרחה, והאורך של הוקטור הזה, VAB, הוא 4 קמ"ש. כן, זה מהירות הזרם, זה מהירות הסירה יחסית למים, שהיא בגודל של 4 קמ"ש, במזרחה. זה מה שהוא מנסה לשוט, זה מה שהוא משיט. שואלים, מה מהירות הסירה יחסית לארץ? זאת אומרת, מה אנחנו צריכים למצוא? אנחנו צריכים למצוא את VA. עכשיו, אנחנו יודעים ש-VAB שווה VA מינוס VB, ולכן ש-VA שווה ל-VAB פלוס VB, סכום וקטורי. זאת אומרת, בשביל למצוא את VA, אנחנו צריכים לעשות את הסכום הוקטורי של VAB ועוד VB. VAB ועוד VB, איך אנחנו עושים את זה? הנה VAB ועוד VB. אני יודע איך אני צריך לעשות את זה, אני צריך פשוט להעתיק כאן את VB, נכון? והווקטור הזה אז יתאר לי את VA, נכון? VAB פלוס VB נותן לי את VA. אז לכן קודם כל מצאנו את ה-VA הזה כרגע באופן גרפי. עכשיו, למצוא את זה במספרים זה גם כן קל מאוד, בגלל זה שאני יודע שזה 4 וזה 3 קמ"ש, ולכן פה לפי משפט פיתגורס אני כבר יודע מיד שזה יהיה 5 קמ"ש. כן, במילים אחרות אני כבר יכול מיד לרשום ש-VA כאן הוא 5 קמ"ש. וגם אני יודע את הכיוון, כן? כי אני יודע את הזווית הזאת, הזווית הזאת היא, אם נקרא לה תטא, אז אני יודע, למשל, שהסינוס של הזווית הזאת, תטא, זה 3/5, נכון? הסינוס הוא 3/5, והסינוס הוא 3/5 או 0.6, אז הזווית היא בקירוב מצוין 37 מעלות. המשולש הזה הוא משולש מפורסם, זה המשולש המצרי של 3-4-5, ויש לו זוויות של 37 בערך מעלות ו-53 מעלות. אז סינוס תטא יוצא לי כאן 0.6, ולכן תטא 37 מעלות. סליחה. אם כך, אני יודע את VA, ואני יודע גם בגודל וגם בכיוון. זה דבר ראשון. עכשיו, אומרים לי את הדבר הבא.
אם רוחב הנהר הוא 1 קילומטר, אם הרוחב הוא 1 קילומטר, באיזה מרחק צפונית לנקודת מוצאו יפגע חותר בגדה הנגדית. זאת אומרת, הוא הרי רצה להשיט את הסירה ככה, ככה הוא ניסה, אבל בגלל שיש את זרם המים יחסית לארץ, הוא בסופו של דבר נע בכיוון הזה. שואלים באיזה מרחק צפונית, זאת אומרת, הוא הרי נע, כן? אולי אני אעשה את הדבר הזה על פני ציור שני. כן, אם זה היה הנהר שלי, הוא אמנם ניסה לשוט ככה, אבל למעשה שט כך, ולכן פגע כאן באיזושהי נקודה צפונית. שואלים אותנו מה המרחק הזה די, אם ידוע לנו שזה 1 קילומטר. טוב, אבל ידוע לנו לא רק שזה 1 קילומטר, אלא גם ידוע לנו הזווית הזאת תטא, משום שזאת הזווית בדיוק שבה המהירות שלו יחסית לארץ מופנית, ולכן אני יודע את הכיוון הזה. אני יודע גם מה היחס, כן? אני יודע את הסינוס, אם אתם רוצים, או את הטנגנס, או לא משנה, של הזווית הזאת. במקרה זה הטנגנס יותר רלוונטי. הטנגנס של הזווית הזאת היא תטא, כן, הוא 3/4, נכון? כי אני יודע את זה מכאן. הטנגנס הוא 3/4, ולכן אם זה 1 קילומטר, והטנגנס הזה הוא 3/4, זאת אומרת, D חלקי 1 זה טנגנס תטא, שזה 3/4, ולכן D שווה פשוט ל3/4 קילומטר, או 750 מטר. ולכן הוא יפגע 750 מטר צפונה לנקודת המוצא שלו. טוב, כאן אתם ראיתם איך השתמשנו בוקטורים, וראינו איך הדבר הזה קורה. כעת אבל, וזה כאן בעצם אני נכנס לשאלה הבאה, והשאלה היא כעת הבאה, אילו היה ידוע לי שהחותר הזה רוצה לפגוע בדיוק מזרחה לנקודת מוצאו, כן, מה שקרה כאן, הוא הפנה את הסירה מזרחה, אבל הוא בסופו של דבר פגע 750 מטר צפונה. אילו הוא היה רוצה לפגוע בדיוק מזרחה, כן, נניח כאן יש איזשהו עץ בדיוק מזרחה, הוא רוצה להגיע בדיוק אל העץ הזה, אז באיזה כיוון הוא היה חייב להשיט את הסירה כדי לפגוע בדיוק בעץ הזה מזרחה? ופה המקום, כן, שאתם אולי תנסו לרגע לחשוב באיזה כיוון הוא היה צריך להפנות כדי לפגוע בדיוק מזרחה. ואם אתם מסתכלים על זה, אז כן, מה צריכה להיות התשובה? אחת התשובות שבדרך כלל צצות במצב הזה היא להפנות את זה באותה זווית תטא שמצאנו כאן, רק לכיוון השני, כדי לפגוע מזרחה. זה בדרך כלל אחת התשובות שצצות כאשר לא מנסים לבצע חישוב, אלא רק מנסים לחשוב במרכאות בהיגיון על השאלה. עכשיו, התשובה הזאת איננה נכונה. זה לא נכון שהוא צריך להפנות את זה בזווית, באותה זווית תטא לכיוון הזה כדי לפגוע כאן, ולכן מה שנראה כמו מין היגיון הוא מטעה במקרה זה. ומה שכן צריך לעשות, זה צריך לעשות נכון את החשבון הוקטורי, ואת זה אנחנו ננסה לעשות עכשיו. זאת אומרת, מה אנחנו באמת רוצים עכשיו? אנחנו עכשיו באמת רוצים ש-VA יהיה בכיוון הזה, שהמהירות שלו יחסית לארץ תהיה מזרחה, נכון? כי אנחנו רוצים שהוא יפגע יחסית לארץ, כן, אם פה כאמור יש עץ, יגיע בדיוק לעץ. זה מה שאנחנו רוצים. עכשיו, מה לא השתנה בעסק? מי שלא השתנה זה מהירות זרם הנהר VB. מהירות זרם הנהר VB הייתה ונשארה כקודם 3 VB, כן, זה 3 קמ"ש לכאן. אז VB נשאר לכאן 3 קמ"ש. VA, אני יודע שהכיוון שלו צריך להיות לכאן. עכשיו, מה אני עוד יודע? אני יודע, זה רשום כאן, אני ארשום עוד פעם, VAB
זה VA מינוס VB. הפרש וקטורי. איך אני עושה VA מינוס VB? הנה VA. מינוס VB פירושו שאני צריך לקחת את VB פה, אבל בכיוון ההפוך, זאת אומרת, זה יהיה מינוס VB, נכון? VA מינוס VB זה וקטור בכיוון ההפוך, וזה עכשיו יהיה הוקטור VAB. סליחה, אני אולי אשתמש באותם הצבעים כמו שקודם, פחות או יותר. אז זה יהיה מינוס VB, והוקטור VAB, כן, זה יהיה עכשיו הוקטור הזה. זה הוקטור VAB. VA מינוס VB זה הוקטור VAB, נכון? עכשיו, VAB, אני מזכיר לכם, זה וקטור שהאורך שלו הוא 4 קמ"ש. האורך הוא 4 קמ"ש, בגלל ש-VAB זה מהירות הסירה יחסית למים, שהיא נקבעת על ידי המנוע של הסירה, או חוזקו של האדם. זה מהירות הסירה יחסית למים. זאת אומרת, VB נשאר כקודם 3 קמ"ש באותו ערך כמו קודם. VAB נשאר באותו ערך כמו קודם, זאת אומרת 4 קמ"ש, כמו קודם. אבל עכשיו, אם תשבו את המשולש הזה והמשולש שקיבלנו קודם, אז אתם תראו שהמשולשים האלה אינם חופפים כלל וכלל. כי במרכאות היגיון הזה שאמר שצריך להפנות באותה זווית לכיוון הזה, התבסס על זה שכאילו יש לנו עסק עם משולשים חופפים. אבל תסתכלו לרגע. הארבע קמ"ש במשולש הזה זה ניצב של המשולש, בזמן שבמשולש הזה זהו היתר. זאת אומרת, שני המשולשים האלה אינם חופפים בכלל, והזווית כאן היא לא הזווית תטא, אלא היא זווית אחרת, אלפא, כאשר אני יכול למצוא כמובן את אלפא, אבל היא זווית אחרת. בזווית הזאת, אלפא זהו הסינוס של האלפא ששווה לשלושת רבעי. הסינוס של אלפא ששווה לשלושת רבעי, ולא הטנגנט של אלפא כמו שהיה לנו. הטנגנט שווה לסינוס, אני יכול מיד. ואם אני מוצא את הזווית, אני יכול למצוא כמובן מה יהיה הגודל של VA. זאת אומרת, מה יהיה הגודל של המהירות הזאת, איך אני אמצא את זה? VA, במקרה זה, זה השורש של, כן, פיתגורס, אם זה אני יודע שהוא 4 וזה 3, זה יהיה השורש של 16 פחות 9, במילים אחרות השורש של 7 קילומטר לשעה. השורש של 7, ששוב זה מספר כמובן אחר ממה שהיה לנו קודם, אז זה שורש 7 קמ"ש, זה הגודל של VA, ולכן נתתי גם את הזווית וגם את הכיוון. אבל אתם רואים איך כדי למצוא את זה נכון, השתמשתי נכון בכללים של חיבור וקטורים, במה שקראתי במרכאות היגיון, הוא אמר לי לעשות את זה אחרת. עכשיו כאן שואלים גם כמה זמן הייתה אורכת הדרך שלו, אז זה כמובן פשוט מאוד. אנחנו יודעים שרוחב הנהר הוא 1,000 מטרים, ואנחנו יודעים שיחסית לארץ הוא עכשיו נע במהירות הזאת, שהיא שורש 7, זה המהירות שלו יחסית לארץ, המהירות שבה הוא נע, ולכן הזמן שהדרך שלו הייתה אורכת, זה פשוט האלף מטרים האלה, או טוב, צריך כמובן לעבוד ביחידות המתאימות עכשיו, זאת אומרת 1,000 מטרים זה 1 קילומטר, חלקי שורש 7 בקמ"ש, אז נקבל את הזמן בשעות, כן? כמה שהמספר הזה יוצא, 1 קילומטר חלקי שורש 7 בקמ"ש, נקבל את הזמן בשעות. כן, זה כאמור המהירות יחסית לארץ. אז אתם רואים שוב איך בעזרת חשבון וקטורים, נכון, אנחנו יכולים בדיוק למצוא מה כאן קורה. נעבור כעת ללוח מספר 1, ונעבור לדוגמה נוספת.
הדוגמה הנוספת מופיעה כאן בתור שאלה 440, ונסתכל מה קורה כאן. יש לנו רכבת שנוסעת מזרחה במהירות של 20 קמ"ש. רכבת שנוסעת מזרחה במהירות של 20 קמ"ש. גשם שנופלות זקופות יחסית לארץ, מטוות על זגוגיות החלונות של הרכבת עקבות בזווית 90 מעלות לענך. זאת אומרת, אם זה נאמר, אם ככה אני מסתכל ואני רואה את החלון של הרכבת, כן, הרכבת נניח נוסעת בכיוון זה, אני עומד בצד ורואה את הרכבת נוסעת, זה החלון, אז הכיוון של הענך זה הכיוון הזה, הכיוון של טיפות הגשם הוא מתווה זווית של 30 מעלות, זאת אומרת, אני רואה את טיפות הגשם עושות מין דבר כזה יחסית לענך, כאשר אני כבר קצת אמרתי קצת לאן הדברים הולכים, אבל אנחנו תכף נראה שאומנם כך המצב צריך להיות. זאת אומרת, הרכבת נוסעת לשם, הטיפות הגשם נופלות זקופות יחסית לארץ, על החלונות הן מטוות עקבות בזווית של 30 מעלות לענך, כן, זה מה שנתון לנו, ועכשיו מתחילים כל מיני דברים. אז שוב, נסמן, נאמר ב-VA את מהירות הטיפות יחסית לארץ, ב-VB את מהירות הרכבת, כמובן יחסית לארץ, וב-VAB את מהירות הטיפות יחסית לרכבת. כן, VAB מהירות הטיפות יחסית לרכבת. כמובן שמהירות הטיפות יחסית לרכבת זה מה שהטיפות מתוות על הזגוגיות של הרכבת. זאת אומרת, מה יש לנו כאן מבחינה וקטורית? מבחינה וקטורית יש לנו VA, זה מהירות הטיפות יחסית לארץ, זה מהירות שאנחנו לא יודעים אותה בגודלה, אבל אנחנו יודעים את כיוונה. כיוונה הוא הכיוון הזה, בגלל זה שאמרו לנו שהטיפות נופלות זקופות יחסית לארץ. זקופות יחסית לארץ. VB זה מהירות הרכבת, אנחנו יודעים שהרכבת נוסעת בכיוון הזה, אז נסמן VB. זה מהירות הרכבת. עכשיו, למה שווה VAB? אנחנו זוכרים ש-VAB זה VA מינוס VB הפרש וקטורי. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבצע את ההפרש הוקטורי VA פחות VB. הנה VA פחות VB, פירושו להלביש את VB כאן בכיוון ההפוך, הנה מינוס VB, VA מינוס VB, ואז הוקטור הזה זהו הוקטור VAB, כן? VA פחות VB, הוקטור שסוגר זה הוקטור VAB שעליו ידוע שהוא בזווית של 30 מעלות לענך. עכשיו, את הגודל של הוקטור התחתון כאן אנחנו יודעים, בגלל שזה מהירות הרכבת, והיה נתון שזה 20 קמ"ש. אז פה יש לנו 20 קמ"ש, זווית 30 מעלות, אנחנו יכולים במשולש הזה למצוא את הכל. כן? למשל, VAB זה יהיה 20 חלקי הסינוס של 30, שזה 20 חלקי חצי, שזה יהיה 40 קמ"ש. כן, נכון, 20 חלקי הסינוס של 30 ייתן לי את היתר כאן, וזה 20 חלקי חצי נותן לי 40 קמ"ש, אז זה 40, המספר הזה הוא 40.
וכמובן אני יכול למצוא גם את המהירות הזאת, VA, כן, בקלות, או באמצעות טריגונומטריה, או באמצעות פיתגורס, זה לא משנה. אני יכול להגיד שהדבר הזה חלקי 40, VA חלקי 40, זה הקוסינוס של 30, שזה שורש 3 חלקי 2, ולכן VA הזה הוא יהיה 40 כפול שורש 3 חלקי 2, או 20 כפול השורש של 3. כמה? שזה מספר, כן? שורש 3 זה 1.7, 3, 2, אז זה יצא איזשהו 35 בערך כמה, המהירות הזאת. אז קודם כל אתם רואים איך יכולתי למצוא הכל. הם בכל זאת שואלים את הדברים בצורה קצת אחרת, אז נסתכל גם על הצורה שבה הם שואלים את הדברים. הם שואלים כך, מהו הרכיב האופקי של מהירות הטיפות ומה כיוונו יחסית לארץ ויחסית לרכבת? מה הרכיב האופקי של מהירות הטיפות יחסית לארץ? יחסית לארץ אין רכיב אופקי למהירות הטיפות, כי מהירות הטיפות יחסית לארץ היא אנכית, ולכן הרכיב האופקי הוא אפס. מהו הרכיב האופקי של מהירות הטיפות יחסית הרכיב האופקי של מהירות הטיפות יחסית לרכבת? יחסית לרכבת. הרכיב האופקי שלה הוא הגודל הזה, שזה 20 קמ"ש, רק בכיוון הפוך לכיוון תנועת הרכבת. כן? זה הרכיב האופקי של מהירות הטיפות יחסית לרכבת, זה בגודל של 20 קמ"ש ובכיוון הפוך לכיוון תנועת הרכבת. מהי מהירות הטיפות ומה כיוונה יחסית לארץ ויחסית לרכבת? אז מצאנו, הנה מהירות הטיפות יחסית לארץ, כיוונה הוא אנכי, גודל שלה זה ה-20 שורש 3 הזה. הנה מהירות הטיפות יחסית לרכבת, הגודל שלה הוא 40 קמ"ש, הכיוון שלה הוא ה-30 מעלות הזה לאנך, ואם כך אנחנו ענינו על כל הדברים. טוב, נסתכל על דוגמה נוספת ונעבור לשם כך ללוח מספר 4. נתון לנו שוב פעם נהר. נתון לנו נהר ונתונה סירה, ונתון שמהירות הסירה במים עומדים V, ומהירות זרם הנהר היא C. מהירות הסירה במים עומדים היא V, מהירות זרם הנהר היא C, ויש לנו שלוש נקודות. נקודה אחת A כאן, נקודה שנייה B בדיוק מולה, כן, בניצב לגדות הנהר כאן, ונקודה שלישית C כאן, כאשר רוחב הנהר הוא נתון, L, וגם הנקודה C נמצאת במרחק L מן הנקודה A, כן, אותו ה-L. מה שרוצים שנמצא זה את יחס הזמנים שלוקח לסירה לעשות את המרחק מ-A ל-B וחזרה ל-A, כן? הזמן הזה שלוקח מ-A ל-B וחזרה ל-A, יחסית לזמן שלוקח מ-A ל-C וחזרה ל-A. כן? זאת אומרת, את T-A-B-A חלקי T-A-C-A. יחס הזמנים T-A-B-A זה הזמן שלוקח לסירה ללכת מ-A ל-B וחזרה ל-A, יחסית ל-T-A-C-A שזה הזמן שלוקח מ-A ללכת ל-C וחזרה ל-A. זה מה שאנחנו רוצים למצוא.
בכדי למצוא את זה, הדבר הראשון שעלינו להבין הוא מה פירוש מהירות סירה במים עומדים. וזה נקודה שלעיתים קרובות טועים בה, אני רוצה להדגיש ואני מיד אסביר. מהירות סירה במים עומדים היא מהירות הסירה יחסית למים. מהירות סירה, כשאומרים לך מהירות סירה במים עומדים היא V, הכוונה היא שמהירות הסירה יחסית למים היא V. עכשיו, למה כאן טועים? כי כשאומרים מהירות סירה במים עומדים, אין הכוונה שהמים אומנם עומדים, אלא מהירות הסירה במים עומדים היא V. אבל המים עצמם יכולים גם לנסוע, ואז מהירות הסירה, למשל, יחסית לארץ, היא תהיה מהירותה במים עומדים, ועוד מהירות הזרם יחסית לארץ. זאת אומרת, מהירות במים עומדים זה מהירות יחסית למים. המים עצמם יכולים לעשות מה שהם רוצים, לעמוד או לא לעמוד. אם הם עומדים, אם במקרה הם עומדים, אז מהירותה במים עומדים היא V, וגם מהירותה יחסית לארץ גם כן תהיה V, כי זאת המהירות שלה יחסית למים. אם לעומת זאת המים זורמים, אז מהירותה יחסית לארץ תהיה מהירותה במים עומדים, שהיא המהירות יחסית למים, ועוד, טוב או פחות, תלוי בכיוון, אבל למשל נניח אם אישה תה עם הזרם, אז זה עוד מהירות הזרם. הנקודה הזאת חייבים להבין היטב, כן? שמהירות סירה במים עומדים זה המהירות שנאמר המנוע של הסירה מסוגל לפתח, כן? וזה המהירות יחסית למים. כנ"ל אגב ביחס כשאומרים לך מהירות מטוס, למשל באוויר עומד, כן? או דבר כזה, אם יש לי, כאשר הטייס נמצא במטוס והוא מסתכל על השעונים שלו, אז השעונים שלו מראים לו את המהירות של המטוס יחסית לאוויר. המהירות של המטוס יחסית לארץ היא יכולה להיות שונה מאוד, כי הוא נע יחסית לאוויר במשהו, ואם באותו זמן יש סופה והסופה בעצמה נעה במהירות אחרת, אז המהירות יחסית לארץ היא תהיה, נצטרך לחבר וקטורית את המהירות שלו יחסית לאוויר עם מהירות הסופה. אז המהירות מטוס באוויר שקט זה המהירות יחסית לאוויר, כן? וכנ"ל פה, מהירות סירה במים עומדים זה המהירות יחסית למים. אז יש לי את מהירות הסירה יחסית למים V, מהירות זרם הנהר C, ואני עכשיו מסתכל על כל מיני תהליכים. תהליך שפעם אחת הוא הולך הלוך חזור ככה, תהליך שהוא פעם אחת הולך הלוך חזור ככה. נסתכל קודם כל על התהליך שבו הוא הולך מ-A ל-C וחזרה ל-A. כאן יש לנו עסק עם וקטורים באותו כיוון, כן? נניח שמהירות זרם הנהר היא באיזשהו כיוון, עדיין לא סימנתי את זה, נניח שהנהר זורם בכיוון זה, כן? הנהר זורם בכיוון זה, ואז מה שיש לנו כאן זה כך, שהוא נוסע מ-A ל-C, אז אולי אני, תסלחו לי, אני אחליף את זה, נניח שנהר זורם לכאן, זה יעזור לי אחר כך פשוט באיזושהי נקודה לומר משהו. כשהוא נוסע מ-A ל-C, אז מהירות הזרם מצטרפת למהירות שלו יחסית למים, כן? ולכן המהירות שלו היא אז C פלוס V, כן? המהירות שלו יחסית למים ועוד מהירות הזרם, אז המהירות שלו יחסית לארץ היא C פלוס V. לעומת זאת, כאשר הוא חוזר, כשהוא חוזר מ-C ל-A, אז המהירות שלו יחסית לארץ, היא כמובן תהיה V פחות C. כן? כשהוא חוזר מ-C ל-A, המהירות שלו יחסית למים היא V, מהירות הזרם מ-C, הזרם זורם נגדו, המהירות שלו יחסית לארץ תהיה V פחות C. ולכן, כמה זמן ייקח לו המסלול ACA? TACA יהיה למעשה L חלקי V פלוס C ועוד L חלקי ובחזרה V מינוס C.
כן? אז זה סך הכל הזמן, L חלקי V פלוס C ועוד L חלקי V מינוס C. אני רוצה לתת לזה צורה קצת אחרת. אני אעשה מכנה משותף, ויש לי V פלוס C כפול V מינוס C, זה V ריבוע פחות C ריבוע. ובמונה כאן, תשימו לב, אני אולי אעתיק את הכל, יש לי LV מינוס LC ועוד LV ועוד LC, וכאן LV, LC, סליחה, נופל, ומה שאני מקבל זה פעמיים LV חלקי V ריבוע פחות C ריבוע. כן? הזמן שלוקח לסירה לעשות את המרחק ACA הוא פעמיים LV חלקי V ריבוע פחות C ריבוע. עכשיו נסתכל מה קורה ב-ABA. מה קורה ב-ABA? אז יש לנו את המצב הבא. אם הוא שט ABA, פירושו שיחסית לארץ הוא הצליח להגיע מ-A ל-B. יחסית לארץ הוא נע מ-A ל-B. במילים אחרות, VA, מה שאנחנו בדרך כלל קוראים VA, המהירות של הסירה יחסית לארץ, היא בכיוון מ-A ל-B, כשהוא שט מ-A ל-B. VB, שיסמן אצלנו כעת את מהירות הזרם, VB שזה יהיה מהירות הזרם, זה וקטור בכיוון הזה. זה VB. אז VA זה וקטור בכיוון הזה, זה המהירות שלו יחסית לארץ, אני לא יודע את הגודל שלה, כי המהירות במים עומדים V זה המהירות יחסית למים. VB זה הוקטור הזה. כן? ואת הגודל שלו אני כן יודע, הגודל של הוקטור הזה, כן, אני מסמן כאן ערך מוחלט, הגודל של הוקטור הזה הוא C. זה הוקטור שמציין את מהירות הזרם. עכשיו, איך אני מוצא את VAB? VAB זה VA מינוס VB, נכון? VA פחות VB. הנה VA, מינוס VB, פירושו אני צריך לקחת מינוס VB לשם, וזה יהיה הוקטור VAB. זה יהיה הוקטור VAB. אם אתם רוצים, הוא היה צריך להפנות את הסירה שלו לכיוון הזה כדי שהוא יוכל להגיע ל-B. נכון? זה המצב שכאן נוצר. עכשיו, על זה אנחנו יודעים את האורך שלו, בגלל שזה מהירות הסירה במים עומדים, זה מהירות הסירה יחסית למים, שהיא C. אז יש לנו את הוקטור הזה שבגודלו הוא C, יש לנו את הוקטור הזה, V, יש לנו את הוקטור הזה שבגודלו הוא V, יש לנו את הוקטור הזה שבגודלו הוא C, ולכן אנחנו יכולים למצוא את VA, את מהירות הסירה יחסית למים, מה זה יהיה? VA יהיה פשוט, תשימו את השורש של V ריבוע מינוס C ריבוע. VA זה השורש של V ריבוע מינוס C ריבוע. זה המהירות יחסית לארץ. ולכן, כמה זמן ייקח המרחק מ-A ל-B וחזרה ל-A? T ABA יהיה פשוט פעמיים L חלקי השורש של V ריבוע פחות C ריבוע. פעמיים L חלקי השורש של V ריבוע מינוס C ריבוע, זה יהיה הזמן שלוקח מ-ABA. עכשיו, מאיתנו ביקשו את היחס. את היחס שבין ABA ו-ACA. טוב, אבל ABA יצא לנו שני L חלקי השורש של V ריבוע מינוס C ריבוע, ו-ACA, הזמן רשום עדיין כאן, יצא לנו שני LV חלקי V ריבוע מינוס C ריבוע. עכשיו תסתכלו מה אנחנו מקבלים כאן. השני L כמובן מצטמצם, אני מקבל
v פה יופיע במחנה, יהיה לי v ריבוע מינוס c ריבוע יהיה למעלה, השורש של v ריבוע מינוס c ריבוע יהיה למטה, ולמטה יהיה גם v. כן, למטה יהיה גם v. עכשיו תשימו לב שיש לך גודל חלקי השורש מאותו הגודל, זה פשוט השורש מהגודל, נכון? a חלקי שורש a זה שורש a, ולכן כאן יוצא לי השורש של v ריבוע מינוס c ריבוע מחולק ב-v, ואני יכול למעשה את ה-v הזה גם להכניס אל מתחת לשורש רק בתור v בריבוע. אם אני אכניס אותו בתור v בריבוע מתחת לשורש, אז אני אקבל כאן שורש של 1 מינוס כן, c בריבוע חלקי v בריבוע. כן, אני הכנסתי כאן את v בתור v בריבוע מתחת לשורש, אני מקבל כאן 1 פחות c בריבוע חלקי v בריבוע, וזה התוצאה שאנחנו רצינו לקבל, זאת אומרת ליחס בין הזמנים. אגב, אלה מכם שיצא להם בהמשך הלימודים ללמוד תורת היחסות הפרטית, יתקלו בביטוי מן הטיפוס הזה לפחות, מן הטיפוס של השורש הזה, וזה לא מקרה, בגלל שישנו ניסוי מאוד ידוע בשם ניסוי מייקלסון-מורלי, שיש בו איזה קווים דומים לניסוי שאנחנו תיארנו כאן עם הסירות הנוסעות האלה, ולכן מתקבל ביטוי דומה לזה. תשימו אבל לב שישנו כאן משהו שגם אנחנו מיד רואים מתוך הביטוי הזה, והוא שלמשל C חייב להיות יותר קטן מאשר V בכלל בשביל של הביטוי הזה בכלל תהיה משמעות, כן? אם C יותר גדול מ-V אני מקבל כאן ביטוי שלילי מתחת לשורש. כמובן שהדבר הזה עוד היה קיים עוד כאן, כן? כשהיה לנו כאן את המצב הזה, אתם רואים, אז C חייב להיות קטן מ-V, ואנחנו יכולים גם להבין את המשמעות הפיזיקלית של הדבר הזה, כי תראו, אם אני אחזור לרגע לנהר שלי, וכאן הייתה לי נקודה A, נקודה B ונקודה C, אז מה שאנחנו כאן מקבלים הוא ש-C חייב להיות קטן מ-V, זאת אומרת מהירות הזרם צריכה להיות קטנה יותר ממהירות הסתירה במים עומדים. ואומנם, אם מהירות הזרם גדולה יותר ממהירות הסתירה במים עומדים, אז מה יקרה? למשל, כשהוא נוסע מ-A ל-C הזה עוד בסדר, אבל כשהסתירה הזאת תנסה לחזור מן הנקודה C לנקודה A, מהירות הזרם יותר גדולה ממהירות הסתירה במים עומדים, אז הסתירה הזאת כמובן תיסחף בזרם, או תעמוד במקום, אם נניח מהירות הזרם שווה למהירות הסתירה במים עומדים, אבל על כל פנים לא תוכל לחזור לנקודה A. כנ"ל, הסתירה גם לא תצליח להשלים את המסלול ABA, בגלל זה שבמסלול ABA, להזכיר לכם, המצב היה כדלקמן, VA, המהירות יחסית לארץ, הייתה צריכה להיות בכיוון הזה, VB, שהיא מהירות הזרם, היא הייתה בכיוון הזה והיא הייתה בגודל C, ו-VA פחות VB, עשינו VA פחות VB, ואז הגענו למצב הזה, והוקטור הזה, VAB, הוא היה הוקטור בגודל V, בעוד שהוקטור הזה הוא היה וקטור בגודל C, ושוב אתם רואים, כן, ש-C חייב להיות קטן מ-V, במובן המתמטי כאן הניצב כמובן חייב להיות יותר קטן מהיתר, ובמובן הפיזיקלי פירוש הדבר שאם מהירות הזרם היא מאוד גדולה, כן, אז אני לא אוכל למעשה למצוא כיוון כזה שאם אני אתה את הסירה אליו, אז אני אצליח לפגוע בדיוק נגדית כאן בנקודה B כנדרש, כן, כי פשוט אני לא יכול למצוא מצב שבו וקטור מהירות הזרם יהיה רק רכיב של הוקטור הזה, כפי שהמצב כאן באמת מתואר, ולכן גם במקרה זה לא קיים פתרון פיזיקלי אם C הוא יותר גדול מאשר V. הוא לא יכול לשום כיוון להפנות את הסירה כך ועדיין לפגוע בנקודה B שהיא מול. אז שוב, אתם רואים דוגמה שבה השתמשנו בכללי החשבון הוקטורי לצורך התרה של בעיה של מהירות יחסית. שני דברים הייתי מדגיש כאן במיוחד הפעם. אחד, זה העובדה שמהירות הסירה במים עומדים כמו מהירות מטוס יחסית לאוויר וכו',
היא המהירות היחסית, היא מהירות הסירה היחסית למים. והדבר השני, שבכדי לפתור את הבעיה של המהירות היחסית, אז אנחנו עשינו את החשבון בעזרת וקטורים, כן, וזה מה שאפשר לנו לעשות, את החיסור הוקטורי המתאים, ולקבל את התוצאה הנכונה. אז כאן אנחנו נפסיק ונגמור את הנושא הזה של מהירות יחסית.